אז במהלך ההיריון הראשון שלי הגעתי לאיזשהו שלב שהתחלתי לחפש ככה ידע וכלים איך לעבור את הלידה שלי. היה לי מאוד ברור שאני רוצה לעבור לידה שהיא עוצמתית ומחוברת, והשתדלתי כמה שיותר לשים את כל הסיפורי זוועות וסיפורים אישיים של נשים אחרות בצד. כי ידעתי בתוכי שאם נבראתי להיות אישה וללדת, אז יש לי את כל הכלים והגוף שלי פשוט יודע לעשות את זה. רק שפשוט לאורך הזמן השכיחו מאיתנו את היכולת הזאת ואת החיבור הזה לאינסטינקטים הטבעיים שלנו, ושאני צריכה למצוא את הדרך להתחבר למקום הזה. היה לי מאוד ברור שמכיוון שאני באה מהיסטוריה של חרדה והפלות קודמות שהביאו גם לחוסר איזון הורמונלי, שאני זקוקה להכנה ללידה שתאפשר לי דרך להתמודד עם הפחדים מהחרדה, החרדה מהחרדה, אם וכשתבוא במהלך ההיריון או הלידה. ובעצם בתוך החיפושים האלה מצאתי את השיטה שנקראת היפנוברתינג, והיפנוברתינג ממש לימדה אותי ואפשרה לי קודם כל לקבל ידע שהוא ידע מאוד מאוד שקוף ואובייקטיבי. זאת אומרת, הדבר שהכי התחברתי זה המקום הזה שהוא מעודד לחקור עצמאית ולבדוק מה אני רוצה, איך אני מובילה את הלידה שלי, מה נכון עבורי, מה נכון עבור הגוף שלי, איך אני בכלל מזהה מה הגוף שלי מבקש, איך אני מתקשרת אל הבן זוג שלי, מה אני זקוקה ממנו. כל התהליך הזה מעבר לידע הרחב מאוד שקיבלתי בו, קיבלתי גם ממש כלים וטכניקות ופרקטיקות מה לעשות בכל שלב ושלב לאורך הלידה, וגם כלים שעזרו לי בהיריון וכמובן לאחר הלידה. שזה זמן שלא מדברים עליו הרבה, אבל זה זמן שיש צורך מאוד מאוד גדול בכלים ובמעטפת שתאפשר לנו באמת לתמוך בעצמנו בתקופה הזאת שהיא תקופה מאוד מאוד רגישה. אני עברתי תהליך מטורף. המעטפת הזאת שהקורס אפשר לי ברמה האישית וברמה הזוגית הביאה אותי קודם כל להגשים את חוויית הלידה שרציתי. שתי חוויות לידה מדהימות, כל אחת שונה לחלוטין, ועדיין כל אחת מהן יצאתי ממנה פשוט עם תחושה עוצמתית, מחוברת. הגעתי ללידות שלי בטוחה שאני יודעת איך הן יראו ומה יהיה וגם איזה אפשרויות וכלים יש לי במידה ומשהו לא יקרה כמו שאני מדמיינת או כמו שאני רוצה. ובאמת ידעתי איך להוביל את הלידות שלי ולהיות קשובה לגוף שלי מתוך החיבור הזה אליו. והדבר הזה עוד מההיריון הראשון שלי היה לי ברור, והרגשתי את זה בכל ליבי וכל גופי, שזו השליחות שלי, להוסיף את הדבר הזה ככה לעשייה שלי, ולהתחיל להעביר את הידע הזה הלאה, ולתמוך נשים ולעטוף נשים, כדי שהן יוכלו ללדת מתוך חוויה מחוברת לגוף שלהן, ולהגשים את חוויית לידה שהן רוצות, ולצאת אל העולם לאחר הלידה שלהן, כשהן מרגישות עוצמתיות, כשהן מרגישות גאות על מה שהן, על הגוף שלהן, שהן מאמינות בגוף שלהן, שהן ירגישו בטוחות וידעו שהדבר הטבעי הוא זה שהן יובילו את הלידה שלהן. זה הדבר שאני רוצה כאן לתת לכן בתוך התהליך הכנה ללידה הזה בקורס שלי, שהוא מגיע מתוך גישת ההיפנוברתינג וכמובן משלב עוד כלים נוספים מתוך העולמות ההוליסטיים שלי, מעטפת שתיתן לכן גם את הידע הפיזיולוגי, גם ידע תיאורטי, גם תנועתיות, גם את כל המעטפת התודעתית והרגשית, ובאמת בליווי צמוד יד ביד שלך ושל המלווה שלך, כדי שתגיעו ללידה שלך בצורה הכי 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 מחוברת לגוף, לתינוק ולדרך החדשה שלכם ביחד.